החשיבות שלו, אז שהוא אומר, אני מתעסק בזה כבר מעל 18 שנה, בעצם מקטין את עצמו. מילה מעלי משבשת לו את המנגנון. למה? מה החיסרון? לא משלוש שנה שלך. מה החיסרון של המילה מעל? מה המשמעות של המילה מעל? ואיך זה... ומה זה אומר בעצם? למה אני חושב מה שאני חושב על העניין הזה? כאילו, אתה דייקת ב-18 שנים. אז מה אתה פתאום מכניס את המעל הזה? כאילו, אם היית אומר, זה משהו עגול, מעל, כאילו זה עבורי קצת פחות אמין. לא, לא על הקטע של אמינו. אוקיי, אמינות. אוקיי, לא, אבל אברבה, זה אמין. כלומר, לך בדיוק 18, לך מעל 18. מהצד הזה נכון? מה? מהצד הזה נכון? לא, אבל זה לא בקטע של אמינות. יש פה חיסרון אחר. Okay. קודם כל, שמישהו אומר מעל 18 שנה, מה הוא בעצם בא להגיד לך? 18 שנה זה לא מספיק טוב, זה מעל 18 שנה. אבל אמרת שאתה 18 שנה, זה כמה מעל. אם היית אומר, אני כבר 18 שנה, אז המוח אומר, וואלה, כנראה ש18 שנה זה טוב, עובדה שהוא... אתה יודע מי אמר שאני חכם? אני כבר 18 שנה עושה את זה. הבן אדם מאמין שה18 שנה זה, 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 זה כנראה... טוב, תראה, אם הוא משתמש בלומר ש18 שנה מתעסק בזה כדי לעבוד לנו כמה הוא חכם מוכשר, כנראה שאם מישהו מתעסק משהו 18 שנה, זה משהו חכם מוכשר. אבל הוא אומר לך, לא, אני לא 18 שנה, אני מעל 18 שנה. זאת אומרת, 18 שנה זה לא מספיק טוב. אז אם 18 שנה זה לא מספיק טוב, אז, אבל אתה אמרת רק 18. המילה מעל היא בעייתית. אם אתה, לא מספרים קטנים, קודם כל המילה מעל שולחת את המוח של השומע להתחיל לבדוק אותך בציציות. מה, 18 שנה לא מספיק? מה, מעל 18 שנה? אם זה שוקר כמה מעל חודשיים, מה, לא מספיק. המילה מעל בעצם מצמצמת עם הקטינת ה-18 שנה. כשאתה אומר מעל 18 שנה, בעצם אמרת 18 שנה זה לא מספיק טוב, זה מעל. המוח מתחיל להתחיל... אז אני שמתי לב לזה. אבל בתור הציבור... הבנתי מה, את אומרת, לא שמתי לב לזה. עכשיו, למה אני אומר שזה כן משמעותי אם את אומרת שלא שמת לב לזה? אני אתן לך תשובה. כי את לא שמת לב לזה, או את לא שמת לב שאת שמת לב לזה, כי זה חלק ממכלול. אוקיי? אבל אם נגידו משמעים לך שני טקסטים, אחד אומר, אני כבר 18 שנה עושה את זה, ואחד אומר, אני 18 שנה עושה את זה, ואחד אומר, אני מעל 18 שנה עושה את זה, והיו בודקים את החוויה שלך, היית רואה שבעצם המעל הוא בעצם ניסה לחזק את ה-18. אז בעצם הוא החליש את ה-18. היה פה כמות של מלל, של טקסט. הפוקוס שלך לא היה על המעל 18 שנה. הפוקוס שלך היה בדברים אחרים. בכלל בהתחלת הווידאו ניסית להבין מה אנחנו רואים. אוקיי? אבל ברמה העקרונית, אם נגיד מביאים לך שלושה משפטים. יש פה 18, יש פה מעל 18, יש פה כמעט 18, לא יודע מה. זאת אומרת, אני טוב כי... לא, סגרנו את הנושא. אני טוב מעל. מעל זה תתחיל למדוד אותי. כמה מעל, מי אמר שמעל, אולי אתה פחות מ-18, אולי אתה רק 15 ועבדת על 18. אז האם הוא עושה את זה בכוונה? לא, הוא פשוט לא היה במפגש פה, והוא לא יודע איך עובד המוח. אתה יודע, מעבירים סדנה, אבל לא באמת יודעים איך זה עובד. אני מסביר לך, כשהוא אמר את המילה מעל, הוא לא שאל, הוא לא בדק למה הוא אומר את המילה מעל, מה המשמעות שלה. מבינה? עכשיו, המילה מעל מתחילה להכניס אותך לפרטים קטנים. אם הוא היה אומר, יש לי... זה, מבינים את הרעיון? מילה מעל מתחילה להגיד, אם אתה 17 שנה. עכשיו, על 18 שנה. אפילו 18 שנה זה מספיק. למה צריך להגיד מעל 18 שנה? חוץ מזה, אוקיי, למה 18? תגיד כ-20 שנה, כמעט 20 שנה. מה קשור 18? למה נכנס לזה 18? זה גם כן צמצום. אם אתה כמובן 18, אז למה מעל 18? תגיד 19. זה צמצום ביחס למשהו מסוים. צמצום ביחס לזה מסוים, אבל ביחס לאמינות שלו, יכול להיות שדווקא מהמקום שהיית עכשיו יושב עליו, המקום של האמינות, דווקא למקום הזה הייתי נותן לו וי, דוגמה בעניין הזה. לא, סבבה, סבבה. אבל למה להגיד מעל? אני אומר, אם הוא רצה להגדיל, בסדר, שגיד 18 שנה. אמרו, מעל 18, כמו שאלה דומה לו, בין כמה אתה בין 9 לחודשיים. בין 9, בין 9.5, מה בין 9.5? אתה אומר 18 ו-3 חודשים, תקשיב, היה נשמע קטנוני אפילו. תקשיב, מישהו עשיר זה מישהו שיש לו 100 שקל, מישהו עשיר זה מישהו שיש לו 1,000 שקל, מישהו שיש לו 1,000,000 שקל. עכשיו, נניח שאתה לא יודע באמת מה זה עשיר, אומרים לך משפט, אני עשיר כי יש לי 100, אני עשיר כי יש לי 1,000, אני עשיר כי יש לי 1,000,000. נניח שאתה לא באמת יודע, אתה לא יודע, אתה אומר, אולי הוא באמת עשיר.
עכשיו, אבל אם אני אומר, אני ישן כי יש לי יותר מ-100. רגע, מי אמר 100? אולי צריך 200. כי אתה בעצם אומר, ה-100 שאני לא מספיק טוב. כן, יש בזה משהו, יש בזה משהו. יש בזה, זה דעת. המעל אומר, הפחות לא טוב. אז יש אנשים ש... זה כמו נגיד שאתה מוסיף יותר מדי סוכר, או יותר מדי מתוק, ואז כאילו זה גם מתחיל להיות להגעיל, כאילו. המעל זה כאילו כמו אתה מנסה לקחת משהו ולהדביק אותו עוד יותר. כן, רק שאתה מפחיד שלך 18, נגיד 13, 16 וחודשיים, כאילו משהו שם מציק לך. כן, בדיוק. 16. כן, מה אתה מתעסק בזה? אתה רוצה להתראה את זה. תבחר צד. מה 16 וחודשיים? מה, 16 וחודשיים ויומיים ושלושה שעות. טוב, זה היה דבר ראשון לגבי המעל. זה עוד בעיה עם 18 שעות. אוקיי. שבן אדם שמתעסק במניפולציות ומלמד כל מיני טכניקות אחרי 18 שנה הוא עדיין מנסה למכור את הדבר הזה, משהו לא הצליח למכור את הדבר הזה. לא מפח, אולי הוא עושה לך מניפולציה ומנסה לגרום לך לחשוב שהוא לא הצליח, הוא בכלל מנסה להשיג משהו אחר דרכך, כמוני לדוגמה, נכון? הבנת? אל תנסה לעשות עליה מניפולציה. עכשיו בוא נתקדם. לא, תענה, כן, תענה. תענה, תענה. לא, לא, זה משנה, תענה. אל תעשה מניפולציה, תענה. מניפולציה? כן, אתה אומר, לא, אתה לא מרשה לי, לא. תענה, תענה, מה יש לך לענות? אבל תעשית עכשיו אותו דבר, מה אתה אמר? תענה. לא, תדייק במה שאתה אמרת, אבל עשית אותו דבר מצוין. מה? הוא אמר מעל? אתה אומר כמוני למשל, נכון? מה זה כמוני למשל? מה כמוני? לא, אני דיברתי על היבט אחר, אני דיברתי על היבט אחר. לא, אבל אתה לא מדייק. אני דיברתי על היבט אחר. אתה ניסית לומר טענה שאם בן אדם אומר לך אני מאוד עשיר, בוא תעשה איתי עסק, כנראה שהוא לא מספיק עשיר. לא, אני אומר שבן אדם מתעסק במניפולציה, הוא אומר שאחרי 18 שנה הוא עדיין מנסה למכור את עצמו, כנראה שהוא לא כזה מומחה במניפולציה. למה, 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 למה? כי הוא כזה מומחה, עושה מניפולציה אחרי שנה, והוא מסודר. למה? אולי יש דברים שאתה לא יודע, אולי יש סיבות שהוא יכול והוא לא רוצה. אבל מי, בצד שלי, זה פה הוותק, הוא לרועץ ולא... אבל מי אמר שזה נכון? כי מדובר פה במניפולציות, מדובר פה על טכניקות ש... אולי הוא לא רוצה לעשות מניפולציה ולהתעשר, אולי יש לו מטרה רק לעזור לך. למה אתה עכשיו חושב שהוא רוצה את הכסף שלו? אני מקשיב למה שהוא אומר, אני לא... הוא אומר לך, אני 18 שנה כבר עושה, מתעסק במניפולציות כדי שתשתכנע שהוא איש מקצוע, לא בשביל שהוא רוצה את הכסף שלך, יכול להיות שזה בחינם, בסדר? לא, אני לא אומר על הכסף שלי בשום דבר, אתה אמרת, אז למה הוא צריך למכור את עצמו? לא, למה הוא עדיין לא הצליח למכור את עצמו? למה הוא הצליח? למה לא? הוא הצליח. למה הוא ממשיך? כי הוא רוצה עוד, מה זה למה ממשיך? הוא רוצה לעזור לך. לא, אתה מנסה לומר שהנתינה שלו מעידה על חיסרון. אם הוא כל כך מוכשר, למה הוא לא הצליח יותר מוקדם? וזה לא אמת. אין את המניפולציה שלך פה. מה? מה? דבר. לא, מה הייתי שאתה? דבר, דבר. אתה אומר לו תשובה על משהו אחר גם, כן. אני לא אומר, אתה עוד יותר מניפולטיבי. כי אתה לא רואה מניפולציה שאני עושה עליו, ואני מהתחלה אמרתי לו שזה מדובר עליי. זה לא מניפולציה, איך שהוא אמר את זה, אמרתי לו, תקשיב, זה לא נכון, מה הייתי? אני אמרתי לו, זה לא מניפולציה. מה שם לב לזה? אמרתי לו את המילה כמוני. הוא שם לב, הוא חזר לזה, אולי הוא לא הבין, אבל אמרתי לו זה מדובר גם עליי. בסדר, ברור, אני לא... אוקיי, אני אומר לו בפנים. אוקיי, עכשיו בוא נדבר דבר נוסף. אמרנו? מה שמי ש... אוקיי. דבר נוסף, זה כמו תגיד, אם אלוהים יש לו הכל, אז למה הוא ברא אותי? אז מה זה לא שאין לו, אבל בכל זאת יש לו. אוקיי, עכשיו דבר נוסף, הוא דיבר על החברות. הוא אמר, בשנת X, חברות מסוימות הזמינו אותי. עכשיו, זה גם כן חיסרון. יש פה כמה חסרונות. חיסרון מסוים שאומר את השנה. למה אתה אומר את השנה? אתה יודע, חברות מסוימות, בפרט שאנחנו בשנת 2012. גם בשנת 2012, אתה צריך מה קרה ב-2011. אז מה קרה ב-2012? לא, אני לא יודע, אתה כבר זקוקה. אני לא יודע. אתה אחר נמצא בשנת 2012. ואתה מספר לי מה בשנת 2011. אז מה ההיגיון בזה? אתה מספר לי, בשנת 2011 אל תשאל מה עשיתי. מה הצלחתי בו לביאדה? ומה עכשיו? חיסרון ראשון זה לציין את השנה, כי השנה פה גורעת, הוא מדבר על משהו שכבר היה. שעוד לפעמים מידע פה בעצם דופק אותו? אם היה לו יותר שכל, הוא לא היה אומר, בשנת 2011 הזמינו אותי, כי יש פה שתי חסרונות. קודם כל זה מה קרה מאז, ומאז מה קרה, ומאז לא רצו לעבוד איתך. דבר נוסף, מה קרה לפני 2011? אמרת שאתה כבר 18 שנה מתעסק בזה. מה, את חברת אינטל הקימו שנת 2011? רק אז הם יזכרו לפנות אליך? מה קרה לי בשנת 2000? אתה כבר 18 שנה אתה מתעסק בזה. מה שהוא היה צריך להגיד בין לקוחותיי 1, 2, 3? מה אתה צריך להגיד לי בשנת 2011?
כן, אבל אז אתה אומר לי בני כוחותה, אני יודע, אולי לפני 20 שנה זה היה. מה את אומרת? הוא אמר רק על החלק האחרון של הדרך. לא, לא נכון. גם בהתחלה, הוא אמר, בשנת 2011 הזמינו אותי חברת זה וזה וזה וזה. לא נכון להגיד גם כן שאוקיי, אז נמצאים את זה. לא אומרים כזה דבר. אתה מצמצם את עצמך. אם היה אומר, כל שנה מזמינים אותי, סבבה. אמר, בשנת 2011, מה זה בעצם אומר? מה עם השנה הזאת? אם הוא היה עכשיו אומר בשנת 2012, אז אומרים, טוב, רגע, למה הוא אמר בשנת 2012? כי רק ב-2012, או כי הוא רוצה לחזק שזה השנה? ואתה מפרש מה שאתה רוצה. אבל כמי שנמצא בשנת 2012, אם הוא דיבר על שנת 2011, זה חיסרון. כן, אבל אז יכול להיות בן אדם להגיד, למה הוא צמצם? אולי הוא מסתיר פה משהו? בדרך כלל. למה הוא לא צמצם, סליחה? כי אתה רוצה אולי שייתן לך גם בווידאו את הטלפונים של הזה, לספר לך כמה בית אתה תחיל בדשאר. בסדר, זה הם מבינים שהוא מוגבל במקום בזמן, והוא לא יכול לפרט לך יותר מדי. בסדר, הוא גם לא הזכיר את כולם, בסדר? אבל בעיקרון, אם הוא היה על שנת 2012, הוא אומר, השנה, שנת 2012, הזמינו אותי זה וזה וזה, אתה אומר, נגלה לי מה על 2012, כי רק ב-2012 הם פנו אליו, או שהוא רצה להדגיש לי שזה השנה. לך תדע מה הוא התכוון, אז המוח יחדש את שהוא רוצה. למרות שגם בזה היה חיסרון, כי הוא לא היה צריך להגיד 2012, ואם הוא אומר 2012, הוא היה צריך להגיד את זה אחרת. לא להגיד את המספר 2012, הוא היה צריך להגיד השנה, גם השנה, אבל לא להגיד 2012, לא לתחום את זה למספר בלוח שנה, בפרט שאמרת לי לפני שנייה, שאתה 18 שנה מתעסק. למה אתה אומר מספר בלוח שנה? לא, להגיד השנה זה לא מספר. כן. כי אם אתה תשמע את זה ב-2013. אתה מייצר... אוקיי, נכון. השנה, אתה צריך להגיד משפט שהוא נכון לכל מי שישמע אותו מתישהו. נכון. אולי, כי אם מישהו ישמע את זה עכשיו, והוא חושב שאולי צילמת את זה ב-2010, אז הוא אומר, רגע, אולי זה ב-2010, אולי קודם ב-2010 הזמינו אותו. כשאתה ב-2012 אומר מה קרה ב-2011, קודם כל, אל תגיד מספר בלוח שנה, למה אתה אומר מספרים? אם הוא אומר, התחלתי לעבוד בשנת 2010, וכבר ב-2011 הזמינו אותי. סבבה, זאת אומרת, אתה עובד בשנת 2011, אתה עובד כבר 18 שנה, למה רק ב-2011 הזמינו אותך? עכשיו, דבר נוסף, אז קודם כל זה גם הצמצום של השנה, שזה בעצם לא מדבר על השנה הנוכחית, ואז אתה אומר, מה קרה מאז? ודבר שני, אתה גם אומר, מה קרה עד אז? אחרת למה אמרת לי דווקא 2011? עכשיו, ודבר נוסף, עכשיו, הוא יודע למה הוא אמר את זה, כי הוא יגיד, כי אחרים שאומרים את זה, מדברים על מה שקרה לפני 20 שנה. והוא אומר, אבל כשאני אומר לכם את זה, אני אומר לכם על מה שקרה לפני שנה. אבל מי ששומע את זה לא יודע את זה. ולכן אתה לא צריך להגיד ב-2011. לא הבנתי את זה. אם אני אשאל אותו, אז למה אמרת ב-2011? הוא יגיד, אתה לא מבין? הוא יגיד לי, אני יודע איך הקולגות שלי מרמים. הם אומרים, אני, כמו שאני נכנס לזה אתר, ואומר לך, בין לקוחותינו, ויש שם רשימה כמעט של כל המדינה. אתה אומר, רגע, אז איך יכול להיות, הם עובדים עם כולם? אתה כאילו, נגיד, אני נכנס לזה אתר, בין לקוחותינו, משטרת ישראל, משרד ראש הממשלה, כולם. עכשיו, אתה נכנס לאתר של המתחרה, הוא אומר, כאילו, מה אתה אומר, באותו שנה הזמינו את אותם שירותים מכל הספקים? לא יכול להיות, אלא מה, שלפני 10 שנים הוא עשה איזה פרויקט למישהו שהיה קשור לחברת זה וזה, ואז הוא כתב, זה עבור משטרת ישראל. עכשיו, הוא יגיד לך, אתה יודע למה אמרתי בשנת 2011, כדי שלא תחשוב שמתישהו בספרי ההיסטוריה מישהו יתקשר אליי להופיע להם. לא, לא, זה בשנת 2011. לכן אמרתי בשנת 2011, זה מה שהוא יגיד. אבל מה הפספוס? כי הוא לא מנסה למכור את עצמו לקולגות שלו. הוא מנסה למכור את עצמו ללקוחות שאין להם מושג איך עובדים עליהם. ולכן ללקוחות מספיק טוב שתגיד להם, זה הלקוחות שלי, והם הזמינו אותי, או מזמינים אותי. למה אתה צריך להגיד בשער 2011? הלקוחות לא יודעים את המניפולציה, וזה גם לא יעזור שתגיד על פעם. ואם הם מספיק מתוחכמים, אז גם שתגיד על פעם ואחת, צריכים לבדוק אחרי, אז למה 2011? עכשיו, חיסרון נוסף, הוא אמר בטקסט, חלקן יותר מפעם אחת. גם כן חיסרון. למה זה חיסרון? אה? למה אתה בכלל צריך לציין את זה? זאת אומרת, יש לי לקוחות שהם 1, 2, 3. לא, יש כאלה שהם יותר מפעם אחת הזמינו אותי. אני רוצה להדגיש שזה כאילו המוצר של אותו. זה לא רציני. למה? יש לזה משהו. אם בן אדם אומר, זכיתי בלוטו יותר מפעם אחת. וואלה, באמת, כי זה תהליך אקראי, ואם תהליך אקראי קרה לך יותר מפעם אחת, כנראה שיש לך, יש לך מזל מיוחד. אבל זה תהליך סיבתי. הרי זה לא שסגרו את חברת זה וזה, או שהם הפסיקו לעשות כנסי מחירות בשנת 2012, נכון? הרי עשו כמה כנסים ב-2011, נכון? אז למה רק יותר מפעם אחת? הרי היגיון אומר שאם הלקוח מרוצה, הוא מזמין אותך עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מה זה חלקם יותר מפעם אחת? למה אתה בכלל אמור להכניס לראש של השומע את המחשבה? רגע, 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 רגע.
איזה חלק יותר מפעם אחת? אולי שתיים, אולי הזמינו אותו רק פעמיים, אולי מישהו אחד הזמין אותו פעם וחצי, מישהו הזמין אותו פעמיים, אולי חלקה יותר פעם אחת. מה עם כל השאר? אולי כל השאר הזמינו אותו רק פעם אחת, ולא רצו יותר להזמין אותו. כשאתה מכניס למוח חלקה יותר מפעם אחת, מה הוא בעצם בא להגיד? אני כל כך טוב שהזמינו אותו יותר מפעם אחת, אבל אמרת את המילה חלקם. אז מה אתה מתחיל להגיד? רגע, אז מה עם השאר? למה הם לא הזמינו אותו? אולי אתם אומרים שהוא לא טוב? למה לדחוק את זה? אתה אומר, זה בין לקוחות, אחת, שתיים, שלוש, אני עובד איתם, הם מזמינים אותם בסיס קבוע כשהם רוצים. המילה כשהם רוצים זה לא, לא צריך לדחוף אותה, אבל זה מה שהמוח יבין. זאת אומרת, חלקם יותר מפעם אחת. אתה בעצם, קודם כל, רק חלקם. איך להגיד יותר מפעם אחת. למה אתה אומר חלקם יותר מפעם אחת? כי בעצם אתה אומר, חלקם לא. חלקם אולי, לא יודע מה ביקשו, ביקשו להחזיר את הכסף. זאת אומרת, חלקם אותם הפעם אחת, אתה בעצם מנסה לומר, הם מאוד מרוצים ממני. תראה כמה אני חזק. אתה גם חלש. אם רק חלקם, מה זה אומר על השם? אני לדוגמה אומר שחלק מהאנשים שבאים אליי באים פעם אחת. למה? כי פשוט פתרתי להם את הבעיה. אבל זה נושא אחר. עכשיו, יש כאלה שאתה פשוט הולך לפסיכולוג. למה אתה הולך לפסיכולוג 3 שנים? לא כי אתה מאוהב בו, פשוט הוא לא מצליח לעזור לך. זה כל הסיפור. אוקיי. עכשיו, אוקיי, עכשיו בוא נמשיך קדימה. ואז הוא סיפר כמה הוא חכם ומוכשר וכו' וכו' וכו'. אז הוא אומר, האם אתם גם יכולים, איך את ואתה יכולים גם כן, נכון. ואז הוא אומר, בוודאי שכן. נכון. אז מה החיסרון בנושא הזה? מה החיסרון בנושא הזה? מה? החיסרון בכלל בא... האם אתם גם יכולים? אתה יכולים גם. בוודאי שכן. ברור. זה הדבר בסיסי למתחילים. לא אומרים האם אתה יכול, בוודאי שכן. כי אם בוודאי שכן, למה אתה שואל אם אני יכול? תגיד, אני אסביר לך איך אתה יכול. מה זה האם אתה יכול? עכשיו על ההיפוכים, אבל אני נעשה ככה. אוקיי, בסדר. פעם אחת תבין את זה אחר כך. זה נביא את זה. אני אומר כזה דבר. הוא בסוף... הצעה בשביל... אחר כך נעשה הרצאה, נסביר את מה שדיברנו עליו. אוקיי, הוא בסוף אמר משהו שהוא לא הבין אותו כל כך. הוא אמר בסוף על הקטע של תעשה מניפולציה שהיא נכונה שיש לך, אתה נותן לבן אדם השלעה של בחירה, ובכל מקרה מהצדדים הוא שמע את מה שרצית. עכשיו, זה, הוא הסביר משהו לא נכון, אתה נסביר מה זה, אבל בכל מקרה הוא צריך לעשות את זה פה. כשאתה אומר האם אתם יכולים או לא, ואז אתה אומר בוודאי, אתה השארת אותו בספק. מה המניפולציה עושה? המניפולציה אומרת, איך אתה יכול? בוא אני אסביר לך איך אתה יכול. ואז הספק עבר מהאם אתה יכול לאיך אתה יכול. יש שתי דרכים. בוא אני אגיד לך, האם אתה יכולים להיות מוכשרים כמוני? אז אתה אומר, רגע, רגע, אולי אני לא יכול. מה? מה זאת אומרת? אולי אתה יכול? בוודאי שכן. אז אני בוודאי שכן. למה שאני אמין לך? אולי לא. מה, אנחנו לא יודעים שאתה בא למכור לנו? ואם לא היית אומר לי שלא, ברור שהיית אומר לי שכן, כי אתה רוצה להביא אותי לסדנה. אז מה אתה אומר? זאת אומרת, הדבר שהוא אומר, האם הוא בעצם דחף לך למוח לחוות את האפשרות שאין אפשרות. כשהוא אומר לך, האם אתה יכול, במוח רץ לך, אולי אני לא יכול. ואז כשהוא אומר, בוודאי, זה כבר יותר חלש, מאשר אם הוא היה עושה מניפולציה אחרת, ואומר, אני אסביר לך... רגע, אני אסיים את המשפט. הוא היה יכול להגיד איך אתה יכול, אז איך אתה יכול פירושו בוודאי אתה יכול, עכשיו אני אסביר לך איך אתה יכול, לדוגמה. אם אתה יכול. או כמה מהר אתה יכול, לא משנה. המילה אתה יכול לא צריך להטיל בספק. אם אתה יכול, מקפיץ לך נכון, את זה בוודאי אתה לא יכול. אבל זה מקפיץ לך כן, זה שאתה כן יכול. כן, אבל מה הוא מנסה? לא, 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 לא. אם זה הבן אדם שאומר אני לא יכול, הוא אומר לו, רגע, למה אתה אומר שאתה לא יכול? אולי אתה יכול, אתה יודע? בוודאי שאתה יכול. כי במקום להגיד למישהו שאתה לא, מישהו אומר, אני לא יכול, במקום להגיד לו, לא נכון, אתה יכול, אז הוא אומר לו, תראה, לא מיד מקפיצים אותו מי אתה לא יכול, לי אתה יכול. מקפיצים אותו מי אתה לא יכול, רגע, אולי אתה יכול, אתה יכול. הולכים מי לא יכול, מי מחויב שלו, לא אולי מחויב שלו, לא מחויב שכן. אבל הוא מנסה לבוא לך למחויב שכן, אז למה להתחיל מאולי לא? תתחיל מכן. הבנת? מי רוצה להסביר לו? תסביר לו. זה לא מסובך. לא, מסובך. תסתכל לשם. שכחתי. שכחת. מי יסביר לו? אתה יודע למה שכחת? לא, אני
יש רעש בחוץ, לא דיבר על זה. אני אסביר עוד פעם. יש השאלה מאיפה נקודת המוצא של הבן אדם, מאיפה אתה רוצה להביא אותו. אם אתה רוצה לעורר בתוכו ספק, תגיד לו, האם אתה יכול? אם הוא בטוח שהוא לא יכול, ותגיד לו, מה זאת אומרת שאתה לא יכול? אתה יכול. אתה מעביר אותו מקיצון לקיצון, זה בעיה. אבל אם הוא מתחיל מנקודת הנחה של לא יודע אם אני יכול, ואתה רוצה להביא אותו לא, אתה יכול, אל תחזק לו את האולי אתה לא יכול. האם זה שם אותו בתוך פוזיציה של ספק? האם זה או יכול או לא יכול? אל תשים אותו בפוזיציה. איך זה יכול וישר את הבעיה? יפה. איך זה יכול? יש משהו, כמה שהוא אומר לך, אומר לך, בוודאי שאתם יכולים. זה משפט די מטופש. למה זה משפט די מטופש? כי אין מאחוריו שום נימוק. אם אתה אומר, תגיד לי, האם, כמו לדוגמה, האם אני קיים? מה זאת אומרת? בוודאי שאתה קיים. עכשיו, למה זה משפט שלא אומר כלום? כי אם באמת יש שאלה האם אני קיים, אז המשפט בוודאי שאתה קיים לא אומר כלום. אם אתה אומר לנו, האם משהו נכון, אתה אומר, ברור שזה נכון. אם ברור, למה שאלת? זאת אומרת, אם באמת יש ספק, על בוודאי זה, הוא לא אמר אחר כך כלום לצורך העניין. זאת אומרת, הוא אומר, בוודאי שזה נכון, או משהו כזה. עכשיו, נגיד, אוקיי, הוא הביא איזה טענה אחר כך. אבל תסתכלו. כמה שיהיה חזק הבוודאי, למה אומר בוודאי? כי הוא מסייג לך, אתה יכול. אבל כמה שלא יהיה חזק הבוודאי שלו, הוא היה יכול לעשות את זה יותר חזק, אם הוא לא היה שואל מלכתחילה, האם אתה יכול. הוא היה יכול להגיד, עכשיו אני אסביר לך איך אתה יכול, או עכשיו אני אראה לך שאתה יכול, או עכשיו אני אגרום לך לראות שאתה יכול, או עכשיו אני אראה לך את היכולת שלך, ולא להתחיל להגיד, האם אתה יכול? מה זה האם אתה יכול? למה אני שואל האם אתה יכול? תגיד למישהו, אני אראה לך שאתה יכול, תן לו הוכחה, אז הוא יאמין שהוא יכול. גם אז זה לא אומר שהוא יכול, לא יכול חלק, אבל זה הרבה יותר חזק מעכשיו שאתה מכניס לו לראש את הספק, האם אתה יכול? כמו שמישהו אומר, איך אני מגיע לבחירה חופשית, סתם דוגמא. יש הנחה שיש בחירה חופשית, ואז אני שואל שאלות ומסתכלים. זה משהו שאולי מבטיח על השאלות שלי כרגע. אתה בעיקרון, המטרה של השיחה הזאת זה להבין איך עובד המוח, אוקיי? זה הבעיה. השאלה לא קיימת ממילא? השאלה לא קיימת ממילא אצל הלקוחות? המטרה שקיימת. אבל מה אתה מנסה, לחזק את השאלה או לחזק את התשובה? לא, מה המטרה שלו? לא להזדהות, הוא לא רוצה להזדהות. להזדהות, שערו בבית. תסתכלו רק ביוטיוב. הוא רוצה לגרום להם לבוא. לגרום להם לבוא, לא מטיל ספק. אל תטיל ספק, אתה מנסה להפוך, לקחת דבר יחסי, להפוך אותו למוחלט, אל תטיל ספק. אז אם אני רוצה בעצם, שמישהו שאומר שהוא לא יכול לעשות משהו, אני רוצה שהוא... כן יתחיל להאמין שהוא יכול לעשות את זה. שם זה שונה, כי שם מי אני לא יכול, אם תגיד לו אתה יכול. אולי אתה יכול. אני אומר, אולי אתה יכול. אוקיי, אתה לא יכול, אולי אתה יכול. בוא תבדוק, אתה רואה שאתה יכול? אתה יכול בעצם. אבל אם אתה רוצה שמישהו ירצה משהו, נגיד שאת רוצה לצאת עם מישהו לאיפשהו, אתה רוצה לצאת עם מישהו לאיפשהו, את לא שואלת אותו, אתה רוצה לצאת איתי? לאיפה אתה רוצה שנצא? מה אתה יודע? אם את רוצה לצאת עם מישהו לאיפשהו. או את רוצה שמישהו יקפוץ אלייך. לא, האם אתה רוצה לקפוץ אליי? מתי אתה רוצה לקפוץ אליי? או מתי תקפוץ אליי? לא תמיד. אם היא רוצה. אה, עכשיו. אם היא רוצה שיקפוץ אליי. לא, כאילו, אבל לא תמיד... גם זה לא נכון. כי רגע, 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 למה שאני בכלל לקפוץ אלייך? אוקיי, אבל הוא טיפוס עוין בכל מקרה. מבינה? אבל גם פה מישהו נראה גם מי אמר. לא, אבל פה יש עוד איזה... בואי תראי את המניפולציה, תראי, מה נגיד הוא אמר פה? נגיד שהוא היה יכול להגיד, דוגמה, פה הוא מביא סוג של חיזוק, נגיד דוגמה שאת רוצה שמישהו יקפוץ אליך, את אומרת לו, מתי הכנתי משהו לאכול, מתי תקפוץ אליי איתו? אז כאילו, ההוכחה שאתה צריך לקפוץ אליי זה שהכנתי משהו לאכול, ועכשיו רק השאלה מתי תקפוץ, לא האם אתה רוצה לקפוץ, תראה הכנתי משהו לאכול, אלא מתי תקפוץ, הכנתי משהו לאכול. בכל מקרה, בפשיטות, כשאתה אומר האם, אתה מעורר אצל השומע את הספק, זה המסר. עכשיו את אומרת למישהו, האם ככה או ככה? לא, אם אני רוצה שמישהו יבוא לעשות דוגמה, לא אומרת לך כמעט, אתה בא או לא? או לא, למה או לא? לא, אתה בא? את רוצה שהוא יבוא? כן. אני לא שואל, אם אתה בא, מה, יש אופציה שהוא לא יבוא? לא, לא. יש אופציה שהוא לא יבוא? תמיד יש אופציה. לא, את מוכנה לקבל את האופציה שהוא לא יבוא? לא. יפה, אז את לא אומרת לו, אתה בא? למה יש אופציה שהוא יגיד לך לא?
אין אופציה שאת מבינה, שאת אומרת לו, אתה בא פירושה, בעצם השנייה לא, אני לא בטוחה שאתה בא. אבל אתה להגיד משהו לגבי זה, אפשר? כן. נכון, סופר. כי יש פה איזה משהו, יש פה שני דברים שפועלים בו זמנית. כי מצד אחד, נכון, אתה אומר, אם אתה אומר לו מתי אתה בא, אז כאילו יכול להיות שהוא, וואה, כן, נכון, אני צריך לבוא, וזה כאילו הוא הופך למחויב. ומצד שני, הוא יכול לעבוד צמצום מזה, ודווקא להתרחק מזה. אתה צודק, נכון. ולכן אמרתי שאפשר לעשות מניפולציה, הוא אומר מה הוא אומר, שאם אתה נגיד מישהו, במקום, אתה בא? אני שואל אותו, מתי אתה בא? הוא אגיד, רגע, רגע, למה את חושבת שצריך לקפוץ עליי? אולי תקפצי אליי, נגיד. אז מה עושים במניפולציה? אומרים, מביאים נימוק ללמה אתה צריך לבוא וזה, אומרים, הכנתי משהו לכל. סתם דוגמה, מתי אתה בא? אז כאילו, הרבבת משהו עם משהו. ולא, האם אתה בא, יש תירוץ, אלא יש תירוץ של... יש עוד קונספט שראיתי ש... אבל הוא רק אמר שנכון, שלפעמים, אתה אומר למישהו, מה אתה רוצה לאכול? אני אומר שאני רוצה לאכול. מה, אתה עכשיו לא רוצה לאכול, על פרינציפ. יש גם את זה, צריך לשים לב. אבל פה זה שונה, כי אתה מנסה לשכנע את הלקוחות. למה אתה צריך... פה זה שונה. אתה מנסה לשכנע את הלקוחות, אל תדחוף להם לראש את האופציה שהם לא יכולים. כי אתה מנסה להגיד שהם יכולים. אבל אולי הוא רוצה להעצים את עצמו. דרך מה? דרך שהוא גדול וחדול. כן, אבל הוא ניסה להקטין את עצמו, הוא ניסה להגיד, אתם יכולים כמוני. לא, בהתחלה הוא ניסה להגדיל את עצמו, בהתחלה הוא ניסה להגדיל את עצמו. אבל אחר כך הוא ניסה להגיד, האם אתה יכול, גם אתה יכול. אולי הוא מאמין שלא כל אחד באמת יכול. זה שהוא חושב שלא כל אחד יכול, גם את זה אנחנו יודעים, כי אחרת הוא לא יכול לתת את המקצוע שלו. אלא אם כן, למה מקצוע לא תחרותי? ולמה חשוב לי להוסיף את זה? כי אני חושב שכל אחד יכול, ואני לא במקצוע תחרותי, לכן אני יכול ללמד. יש מקום להרבה אלוהים, אז אפשר שיהיה כמה, זה לא מובן. לא חשוב להבין את זה. במקום תחרותי, אף אחד אף פעם לא יודע עליך הכל. במקום לא תחרותי, אני אלמד אותך הכל, כי זה לא בא על חשבון אף אחד. רגע, תן השנייה. מה את אומרת? כי אני חושבת, למה הוא בעצמו לא ידע להבין? את מה? מה מהם? שאתה בוודאי, האם אתה יכול, אתה מספק? למה מתחתכם? למה? כי זה מבנה ילדותי של טקסט, זה הסיבה המרכזית. למה? אתה יודע, אם אני יכול, כן אתה יכול. מי אמר שאתה יכול, אני אראה לך שאתה יכול. אין בזה תחכום, זה לא... מישהו שעושה, נגיד, מישהו שלומד ממני את הדברים האלה, הוא לא אומר האם אתה יכול, מה? אתה לא יודע שאתה אומר האם אתה יכול, אתה אומר שהוא לא יכול. עכשיו, מתי הוא כן היה צריך להגיד האם אתה יכול? מתי כן היה מקום לשימוש בהאם אתה יכול? אם הוא היה נגיד נותן מפגש או משהו, אנשים אומרים לו, לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול, אז הוא אומר לו, רגע, האם אתה יכול? אני אראה לך שאתה יכול. שם אולי האם אתה יכול זה כדי להכיל את ההתנגדות של אני לא יכול. אם אתה יודע שהוא חושב שהוא לא יכול, אז תגיד לו, האם אתה יכול כדי להכיל את ההתנגדות של אולי של הלא יכול? וגם אז אתה לא צריך לדחוף לו את הבוודאי שכן. למה בוודאי שכן? תגיד לו, האם אתה יכול? בוא נראה לך איך. ולמה תגיד לו, בוודאי שכן. כי אם בוודאי שכן, אז למה שאלת האם אני יכול? טוב, זה מוציא לך שקרן. הבוודאי הוא ההפך של האם. אז מה אתה מנסה להגיד לי, בוודאי שכן או האם? הוא חסר את המניפולציה. אלא, תחיל לשים לב למילים, לזה. כמו לדוגמה ראש הממשלה נגיד, ששאלים אותו ב... איך נגיד ראש הממשלה נגיד? סתם, ראש הממשלה נתניה, נגיד, שהוא מדבר הרבה פעמים, אתה שומע אותו שהוא אומר את המילה לדעתי, הוא אומר להבנתי, הוא אומר לתפיסתנו, אתה רואה שהוא לא מאמין במה שהוא אומר. נגיד הוא אומר, אנחנו אומרים שלאיראן אסור שיהיה נשק גרעיני, מה זה אנחנו אומרים? למה מישהו יכול להגיד אחרת? מה זה אנחנו אומרים? אסור, לא, הרי נגיד, מי שאומר לך טענה ואתה רוצה לשלול אותה, אף פעם אין זה לדבר באופן סובייקטיבי. אף פעם תגיד, אני אומר שהוא, אנחנו אומרים שהוא, לתפיסתנו. הוא אומר, נגיד שנשיא ארצות הברית אומר, אנחנו אומרים שלא צריך ללחוץ על האיראנים. אסור למתנגד להגיד, אנחנו אומרים שצריך ללחוץ על האיראנים. לא אנחנו, מילה אנחנו לבחור. צריך ללחוץ על האיראנים. אסור שלא יהיה נשק גרעיני. גם להגיד המילה אסור, אפילו להגיד אסור שיהיה להם נשק גרעיני, גם זה חלש. מה זה אסור? למה אפשר להגיד שמותר? לא יהיה להם נשק גרעיני. אז זה אסור. מי אמר שאסור? אסור, אני עושה הפוך. לא, זה לא אסור ומותר. לא יהיה להם.
או אנחנו נגרום לכך שלא יהיה להם. זה לא אסור. כי אסור, אתה צריך להאמין שאתה צריך לעשות משהו כדי לכפות את האיסור. אני אומר לך, אסור לעשות משהו, ועכשיו אני צריך לעמוד באיסור. ולכן צריך להפציץ אותו כדי שלא יהיה נשק הדיני. אז במקום להגיד אסור שיהיה לו, תגיד, צריך למנוע ממנו. כי הרי האסור מנסה לגרום לך לחשוב שצריך לעשות משהו. אז תגיד את הצריך, למה אתה נתקע לי באסור? הרי מה אתה רוצה? למה אתה אומר אסור? כדי לגרום לו לעשות פעולה. אז תגיד לו, מה הפעולה שהוא צריך לעשות? אתה מגיד לו את האסור. אז למה אסור? אל תשים בספק. למה? כי הוא עצמו לא בטוח שמשהו לא זה נכון. ומה יתרון בלי להגיד שאסור? כי הוא יגיד, מי אתה שתגיד לי מה לעשות? אז תמיד אתה לוקח צעד אחד אחורה. או כדי לשכנע אותו למה הוא צריך לפעול. אבל אז אתה מטיל ספק. מה שאני בא להגיד בכל המערכות הדיפלומטיות, אם תשימו לב בטיעונים, כשמישהו טוען טיעון והוא אומר לדעתי, זה אומר שהוא לא מאמין לעצמו, או זה אומר שיש לו ספק, או לכן הוא נכשל, או לכן הוא לא מצליח לשכנע. המילה לדעתי, היא אומרת לשני, אתה לא חייב להסכים איתי. אבל מצד שני, יכול להיות... כשאתה אומר למישהו לדעתי, או אני רוצה, או אני חושב, אתה בעצם אומר לו, תקשיב, זכותך לחשוב אחרת. יש זאת האמת, ויש אני חושב את זה. נו, כי אתה רוצה לשכנע אותו. אתה רוצה לשכנע אותו. אם את רבה עם מישהו שהוא חשוב לך, אף אומר, תגידי לו, לא טוב. תגידי לו, אני חושבת שזה לא טוב. בסדר? כי תשאיר את זה בסובייקטיבי, תשאיר את זה בסובייקטיבי. אבל אם את רבה עם מישהו ואת רוצה להשתיק אותו, אז כל פעם שאומר, אני חושב ש... תגידי את ההפך, בלי אני חושבת ש... הוא אומר, אני רואה שיש שולחן, אל תגידי לו, אני לא רואה שיש שולחן, תגידי לו, אין שולחן. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך הלאה. עכשיו הוא נכנס לסיפור של המוח. רגע, כן. מי רצה לשאול שאלה? דבר. אתה באמת יכול לגרום לבן אדם לעשות משהו לגרום להתכוון לעשות? תשובה? אני אין לו תשובה לבד. אמרת כן. אבל אמרת כן לשאלה ששאלה זה, אתה רוצה תשובה? אני אענה לך. תלוי מאיזה זווית מסתכלים על זה. מהיבט מסוים אפשר לגרום לכל אחד לעשות כל דבר בצורה מוחלטת. מהיבט מסוים. מהיבט שני, אי אפשר להכריח מישהו לעשות משהו, יש לו בחירה חופשית. אבל אפשר להגדיל את הסיכוי לכך שהוא עושה את הדבר. זאת אומרת, אם אתה נגיד תדבר איתי בכמה מניפולציות שתרצה, אתה לא יכול לשכנע אותי. כי אני יכול לראות, אני רואה את המניפולציה בזמן אמת מגיעה, ואני יכול לקבל אותה או להזיז אותה הצידה. אבל בן אדם רגיל, בן אדם רגיל. בעיקרון כן. תשובה, מה שאתה רוצה, למה, לפי מה שאתה שואל, התשובה היא שכן. תשובה, כן. מה זה בית מסוים? מה? הכוונה היא מהצד של האלוהים, ושהכל אחד, ושפה וששם, אתה יכול, אם באמת ירצה, ב-100%, אתה תגרום לפה שיהיה פיל. אתה יכול הכל. זה לא רק לגרום למישהו לעשות משהו, אתה יכול לכל. אבל אתה רק צריך להיות אלוהים בשביל זה, לא משהו. אתה רק צריך להשתמש בכוח שלך. אתה לא צריך להיות אלוהים. אתה צריך להפעיל את הכוח. יש לך כוח, רק תן מכה חזקה. אבל הוא שאל באופן יחסי. באופן יחסי, כן, אתה יכול לגרום לבן אדם לעשות כל מה שאתה רוצה שהוא יעשה. אפילו... הכל. בסדר? הכל. אוקיי, בוא נמשיך. אחר כך מה הוא התחיל להגיד? המוח, מה הוא אמר? מי זוכר? לא, הוא משתמש, לא תופס את המילים, לא, הוא לא תמיד בעל, ואחרי זה הוא אומר שצריך להשתמש בסימוש מוזכר, בשביל שכן אפשר להשתמש בזה. אבל, המשפט שאומר, המוח לא מאבד את המילים לא ועל, הוא עצמו סותר את עצמו. לא, אבל שהוא אמר את זה, המוח לא מקבל את זה. הוא אמר, את לא שמעת? לא, זה שוכחות, אני הוכיח לך שהמוח שלך, אוקיי, שנייה, קודם כל המשפט עצמו, המוח לא מאבד את המילים לא ועל, הוא משפט שסותר את עצמו. זה נכון מדבר על הרעל, הוא מבין מה הוא מדבר. מה? הוא אומר, המוח לא. אם המוח שלא תופס את המילה, למה אתה אומר, המוח לא מאבד? תגיד לי, המוח מאבד רק מילים חיוביות. אני אומר, אני אגיד, המוח מאבד רק מילים חיוביות. או רק מילים של כן ותעשה. אבל הוא לא אמר, זה אמר המוח לא תופס מילים של לא. אבל עובדה שאתה ניסית להעביר לי מסר ומצאות השימור של מילה לא. ואתה רצית שאני אבין אותך ומצאות מה שאמרת שאי אפשר להבין אותך. אתה אמרת שהמילה לא, היא לא נתפסת או משהו מעין זה. אל תעביר מסרים
עם המילה לא, שאתה רוצה שיקבלו אותם. אתה שומע בסוף, זה לא אפקטיבי. אז למה אתה אומר לי, המוח לא תופס, לא מאבד את המילים לא ועל? תעביר אותו בצורה אפקטיבית, תגיד, המוח מאבד מילים של כן ואת זה? מה שאתה לא אומר גם במילה שלך. לא שלא עומד, זה אומר שאתה לא מאמין למה שאתה אומר, זה לא שלא הבנת את מה שאמרת. עכשיו בוא ניתן לכם את ההוכחה שהוא נתן לכך שהמוח לא מאבד את המילים לא ועל. בוא נראה איפה המניפולציות שנעשו פה. מה ההוכחה? אל תסתכלי על העת. אל תסתכלי על העת. אל תסתכל על העת. אל תסתכל על העת. יש פה מישהו שלא ראה את העת? אל תסתכל על העת. יפה. מה זה הוכחה? סליחה, מי אמרתי לך לא להסתכל על העת? והסתכלתי. ראה אותו? אל תראה אותו. ראה אותו? אני דווקא רואה את זה. מסקנה, מסקנה, מסקנה. המילה על לא אפקטיבית. המוח לא תופס את המילה על. או לא. סלמה, איזה מול הפרנסות. למה זה קשקושציה? טוב, מישהו הבין את ההוכחה? הוכחה? עובדה, הנה. אמרתי לך את המילה לא, קרה כן, מסקנה, המוח שלך לא תופס את המילה לא. כן, הוא עושה את הסיטואציה אם אני אגיד לך, אל תדפוק את הראש בקיר. אל תדפוק את הראש בקיר. טוב, אתה לא דופק, הוא תביא לך, תדפוק את הראש בקיר. תדפוק אותו גם לא עובד. מסקנה, המוח לא תופס את המילה כן. זה משהו אחר, זה בכלל לא קשור לסיפור. זה לא קשור בכלל לסיפור, זה לא קשור לסיפור, זה לא קשור לסיפור. זה לא קשור לסיפור, זה בכלל לא קשור לסיפור. למרות שיש רק גם דברים לדעתי. מה? כשאתה אומר, אל, בוא אמר, אל תסתכל לי על האצבע, אתה באותו רגע, אתה היית צריך לדמיין את האצבע, והיית אמור להוריד אותה. יש לך משהו שאתה רואה את זה, שאתה לא רואה את זה? אני לא אתכוון לזה, אתכוון למשהו אחר, אל תגיע למשהו לא הבין. עכשיו בוא נסביר בדיוק מה קרה כאן ומה פשר העניין. הוא עשה מניפולציה. ברמה הטיעונית, ברמת הטענה זה מניפולציה. מה הוא עשה? הוא אמר, יש לי טענה שאומרת שהמילה לא, לא עובדת. בוא נוכיח לך שהמילה לא עובדת. אל תרביץ לעצמך. לא, נגיד זה אתה לא מרביץ לעצמך, הנה הוכחה, עובדת. אל תרביץ לעצמך, אתה רואה שלא מרביץ לעצמך, הוכחה, מילה לא עובדת. אפשר להגיד הפוך. שב על הכיסא, שב, הנה הוכחה שהמילה כן עובדת. קפוץ, הוכחה שהמילה כן לא עובדת. עכשיו פה, מה הוא עשה? פה הוא לקח את זה ואומר, בוא נגרום לך לעשות משהו מסיבה כלשהי, שלא קשורה למה שאמרתי לך. נגיד לך לא. תכף להגיד, אם הוא הפועל, אני לא אוכל, זה כן קשור, כי אמרתי לך לא, לכן עשית. זה עדיין לא קשור לסיפור. הוא אומר, אני אוכיח לך שהמילה לא לא עובדת, ואז הוא מוביל לך סיטואציה שבה המילה לא לא עובדת, ואז מכך הוא מוכיח שבאופן כללי המילה לא לא עובדת. זאת אומרת אותם. הוא הראה לך דוגמה, מקרה פרטי, שבו המילה לא לא עבדה, והוא מכך הוכיח שהמוח לא מאבד את המילה לא. וזה במיפולציה. זה במיפולציה שאנחנו משתמשים עוד הרבה דעמים. אנחנו. אני. אוקיי. משתמש בו הרבה מיומיות, ואני עושה כמה פעמים מנסה משהו, רואה שהוא כל רואה. אבל זה מניפולציה של ילדים, זה רק כאילו זה חשיבה, לא חשיבה. אחר כך אני אסביר את מה שהוא היה צריך להבין, ואת מה שהוא היה צריך להגיד והוא לא אמר, אבל זה עניין אחר. בכל מקרה, בפשיטות, הוא לקח מקרה פרטי, אמר, אתה רואה, המילה לא, לא עובדת. מסקנה, המוח לא מאבד את המילה לא. מזה שהמילה לא, לא הקשבתי לה. זה שאתה אומר למישהו, אל תעשה משהו, הוא עושה הפוך, אל מכך ועד להסיק שהמוח לא מאבד את המילה, לא? או למיוחד שמשתמש במילה לא, הוא מעביר מסר בכלל. הוא התכוון להגיד משהו אחר, אה? לא, לא הבנתי. עכשיו רגע, שנייה. לא משנה, יש כאלה שכן השתכנעו. אנחנו מנתחים, מה האמת? לא, אני פשוט מנסה להבין. את אומרת, אני כל כך רחמה, שמלכתחילה בכלל לא חשבתי שום צורך. לא, לא, לא נכון, לא, לא בעניין הזה. זאת אומרת שאני יכולה להבין שלמקרה ספציפי יכול להיות שהוא צודק, אוקיי? אבל זה לא בגלל שהמוח לא מאבד את המילה לא. אבל באופן כללי זה לא הגיוני. אני קודם כל רוצה להסביר את האמת במה שהוא אמר. ריכוז. אני רוצה להסביר את האמת במה שהוא אמר. אחר כך הוא לא התכוון לזה, אחר כך נמשיך את זה, אבל נסביר מה האמת מה שהוא אמר. הוא היה צריך להגיד משהו אחר. הוא היה צריך להגיד, המוח לא יכול לשמוע לא בלי לשמוע את הכן. המוח לא יכול לשלול משהו בלי לחשוב על ההפך שלו. אבל באותו מידה גם המוח לא יכול להגיד כן בלי לשמוע את הלא. נכון. בסדר, זה נכון בכל מקרה. נכון. קודם כל, מה שהוא היה צריך לומר, כשאתה אומר למישהו לא, אתה גם אומר לו את האופציה של הכן.
באותו מידה הוא גם יכול להגיד, גם כשאתה אומר למישהו כן, אתה אומר לו את האופציה של הלא. זה כבר אותו דבר. עכשיו, אם הוא היה אומר את זה, זה אמת. אם הוא אומר, תקשיב, כשאתה אומר למישהו משהו, אתה תמיד אומר לו, הוא תמיד שומע גם את ההפך. בפרט, בתוך המשפט עצמו, יש גם את ההפך. אוקיי? כי גם במילה לא, משהו, אתה בעצם דוחף גם את ההפך של הדבר, רק בלי המילה לא. מה ההבדל בין להגיד כן ששומעים את הלא לבין לא ששומעים את הכן? מה ההבדל? מה ההבדל בין להגיד למישהו כן שמזה הוא שומע את הלא לבין להגיד לו לא שמזה הוא שומע את הכן? מה ההבדל? מה? אני שאלתי מה ההבדל? יפה, כי אני יודע את ההבדל. אני אגיד לך את ההבדל, מאוד פשוט, מאוד פשוט. בוא ניקח דבר מהיפוכו. לא, זו טכניקה יפה ממה שעשית. בוא ניקח דבר מהיפוכו. ריכוז. ריכוז. תחמם את המים, ההפך שלו? המים. מה? מה ההפך שלו? לא תחמם את המים. ריכוז. ריכוז. תחמם את המים, ההפך שלו? תקרר את המים, או אל תחמם את המים. עכשיו תתרכזו טוב טוב. כשאתה אומר למישהו תקרר את המים, הוא שומע במדמה, בדמיון, תקרר את המים. כשאתה אומר למישהו תקרר את המים, הוא שומע בדמיון, תחמם את המים. אבל כשאתה אומר למישהו אל תחמם את המים, אז הוא שמע את תחמם את המים בתוך האל תחמם את המים. יש הבדל. יש, כשאתה אומר לו משהו, והוא מאמין שיש הפך. ההפך קופץ לו בצורה עמוקה בתת מודע. לדוגמה, תקרר את המים, הוא לא רוצה שאני אחמם אותם. תחמם את המים, הוא לא רוצה שאני אקרר אותם. ויש שבמקרה הזה זה אותו דבר, אמרת לו, תקרר או תחמם, בשני המקרים זה שהוא שמע את ההפך. אבל יש של, אל תקרר את המים. אל תחמם את המים. אז במקרה הזה אתה אמרת לו משהו, אבל תוך כדי זה אמרת לו גם את ההפך. אתה הדגשת את ההיפוך, זה לא שהוא בתת מודע כדי להבין את הדבר, היה צריך לשמוע את ההיפוך, אלא אתה פשוט אמרת לו את ההיפוך. יש, תציל את חברך. יש, תהרוג את חברך. ויש, אל תהרוג את חברך. מה הוא שמע? גם את האופציה של תהרוג. עכשיו, איך זה קשור? יש, בסרט הדיבור כתוב לא תרצח, לא זה לא. עכשיו השאלה איך אתה שם את הפסיק? יש, לא, תרצח. לא, תגנוב. בדרך אגב, אפרופו המשפט של המוח, לא מאבד את המילים לא ועל. הסרט הדיבורות מושתתות על לא תרצח, לא תגנוב, אל תיזה, אל. במקרה המילים של העל הן יותר אפקטיביות מהמילים של התאי פסל. למה? אתה רוצה? אתה גונן? אתה יודע זה? אתה יודע שזה? מה אתה יודע מה הוא עושה? לא, לא, אבל... זה לא יש לי זמן. יש לי זמן פנות. לא, אבל אני רוצה להגיד משהו, תסתכלו. מהיבט מסוים יש גם חיסרון בלהגיד את הפוזיטיבי, עדיף לפעמים להגיד את הנגטיבי, כאילו אל תעלה על דעתך את האופציה הזאת, כי האופציה בכל מקרה קיימת. טוב, בואו נמשיך קצת את הסיפור הזה, אז תסתכלו. מה הוא אמר? הוא אמר ככה, המוח לא מאבד את המילים לא ועל, ואז הוא מראה לך אצבע, הוא אומר לך אל תסתכל על האצבע, אבל שלא אמרת בפיתוי. עכשיו, קודם כל ככה, הוא יכל להגיד, קודם כל, למה אתה צריך לשים את האצבע למעלה ולהגיד אל תסתכל על האצבע? שים את האצבע, כאילו אל תשים את האצבע ותגיד אל תסתכל מאחורי הגב שלך. בוא נבדוק אם זה עבוד או לא. אם היה אומר אל תסתכל מתחת לכיסא, יש הרבה אנשים שלא מסתכלים מתחת לכיסא. באמת, אם הוא היה בווידאו אומר במקום להגיד אל תסתכל לי על האצבע, הוא אומר לך אל תסתכל מתחת לכיסא שאתה יושב עליו או אל תעמוד על הראש. ובכלל אנשים לא היו מי יעמוד על הראש. עכשיו זאת אומרת שבן אדם מסתכל על האצבע מסיבה אחרת, אדם מסתכל על האצבע כי חייבת אותו להסתכל על האצבע. עכשיו, דבר נוסף, לא רק שהכחת אותו להסתכל על עצמו, הוא גם אמר עוד דבר, הוא אמר, בלתי אפשרי לעמוד בפיתוי. עכשיו, מה זה אומר? אם הוא היה אומר, אני אוכיח לך שכשאתה אומר למישהו לא, לא בהכרח שזה יקרה. אתה רוצה לראות הוכחה? אל תסתכל על האצבע, ראית? לא בהכרח שזה יקרה. זה הוכחה נכונה. כי אם מישהו אומר, תראה, כשאומרים את המילה לא, זה ב-100% עובד. מה אתה מבלבל את המוח? הנה, אני יכול להגיד לך משהו לא, ובכל זאת יקרה הפוך. אפילו לפעמים בגלל שאומרים לך לא, בגלל זה אתה עושה כן, יפה. סבבה. אבל הוא לא בא לי, אבל אם הוא היה בסדר, אם מישהו אומר, תראה, שאומרים לא זה תמיד עובד, אומר לך לא, אני אוכיח לך שלא. אבל הוא פה ניסה להוכיח משהו אחר, הוא ניסה להראות שכשאומרים לא זה לא עובד.
מה זה לא עובד? כי הבאת לי מקרה פרטי שבו זה לא עבד, מכך אתה מסיק שזה אף פעם לא עובד? הרי באותו מידה בדיוק אני יכול להגיד לך מקרים שנגיד למישהו לא, וזה לפעמים יעבוד, לפעמים לא. אני יכול להגיד, כגון לדוגמה, אל תסתכל מה שיש מתחת לכיסא, או אל תקום מהחדר, אל תצא מהחדר של מלא אנשים שזה עובד. אני יכול להגיד לך, אל תדפוק את הראש בקיר, שאצל רוב האנשים זה עובד. אז אני אגיד, לא עובד. עכשיו, בדבר נוסף, באותו מידה, אפשר להגיד על כן, אפשר להגיד כן על משהו שאתה בכל מקרה עושה אותו, כן, תסתכל עליי, אתה רואה שזה עבד? אז אם תגיד משהו כן, הוא יסתכל אם זה יעבוד. לא נכון, כי אם תגיד לו כן, תקפוץ מהגוג, הוא לא יקפוץ. זאת אומרת, אין בכלל קשר לכן ולא. כן, והוא ניסה לחזק את זה גם על ידי... עכשיו, איפה פה הייתה מניפולציה? עכשיו תקשיבו, עכשיו אפשר להגיד, אולי הוא לא הבין, אולי הוא מתכוון לומר שכשאתה אומר לא, שומעים גם את הכן, בפרט אם בתוך המילה אל תעשה, אמרת את מה, את מה הוא יכול לעשות, את האופציה ההפוכה, אולי הוא לא התכוון לומר את מה שאנחנו מפרשים שהוא התכוון לומר. אולי כשהוא אומר, המוח לא מאבד את המילים, הוא התכוון לומר באופן יחסי, למרות שלא באמת התכוון לזה. אבל אחר כך הקצרה שלו הייתה כשהוא אמר, לדוגמה, כשאם הוא אומר את הילד שלה, אל תרביץ לאחיך או משהו כזה, או אל תאכל מהרצפה. אתה יודע למה זה לא עובד? כי אמרת לו את המילה על. עכשיו זה כבר לא נכון. זה לא נכון, זה לא קשור, כי הוא כבר ניסה לגזור מכך שאני אומר לך, אל תסתכל על העצר, אתה מסתכל, אז אם אני אגיד לו אל תאכל מהרצפה, אז הוא כן יאכל מהרצפה. עכשיו אני הקצנתי, כי אני אמרתי, זה אומר שהוא כן אוכל מהרצפה. לכאורה, אם כשאני אומר לך אל תסתכל על האצבע, אתה מסתכל, אז אם אני אגיד לו אל תאכל מהרצפה, הוא בכוונה אוכל מהרצפה, כי הוא לא יכול לעמוד בפיתוי. אז מה זה אומר? אז לכאורה הוא יכל להגיד, את יודעת, אם את אומר על הילד שלך אל תאכל מהרצפה, הוא יאכל מהרצפה. ואם תגידי לו אל תכניס את היד לאש, הוא יכניס את היד לאש. אז זה לא נכון, אתה אומר לו אל תכניס את היד לאש, הוא לא מכניס את היד לאש. זה כבר לא אותו דבר, אז הוא כבר מכניס את היד לאש או לא מכניס את היד לאש, לא בגלל שאמרת לו על או לא או כן או מי, זה מסיבות אחרות. אוקיי, זה הבנו, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו, ואז הוא עושה, כן. אתה אומר שהוא לא, בגלל שאמרת לו על או כן, הוא ביצע את הילד. אין לו מסיבות אחרות. אבל, כשאתה אומר למישהו כאילו, אל תסתכל מה יש בקופסה, אז אתה מפנה אותו לנקודה שהוא שמע את זה, תסתכל מה יש בקופסה, ויש בזה משהו. אתה לא יכול להתדע לזה. כאילו, אתה מבין מה שאני אומרת? כאילו, יש משהו... עכשיו, איזה מניפולציה היא עשתה עכשיו? מה היא עשתה? היא אמרה, יש בזה משהו, אתה לא יכול להתעלם מזה. להתעלם זה כללי, משהו זה יחסי. גם אני אמרתי שיש בזה משהו. אז היא אמרה, מה היא התחילה? רגע, אין להסביר רגע משהו זה. מה היא אמרה? יש בזה משהו. אתה יכול שאתה מסכים שיש בזה משהו? אל תתעלם מזה. כאילו, למה אתה מתעלם מזה? אבל לא התעלמתי מזה. לא התעלמתי. יש בזה משהו, אתה יכול להסביר למה זה כן עובד? כאילו מאיזושהי... מהבחינה שאני אומר לך כאילו... למשל... אנחנו הסברנו את זה אבל... אנחנו... לא, המטרה פה הייתה להסביר משהו אחר. המטרה פה הייתה להסביר למה לא להשתמש באל תעשה. יש בזה עוד סיבות, כי לפעמים שאתה אומר למישהו אל תעשה, הוא לא יודע מה כן לעשות. נגיד, אל תאכל יותר מדי. מה האלטרנטיבה? אם תגיד לו, תקשיב, אתה לא חייב לאכול יותר מדי, אתה יכול לאכול פחות. מה, יש אופציה לאכול פחות? לפעמים העל לא עובד כי המוח לא יודע מה האופציה של ההפך. לדוגמה, אל תיסע מפה. מאיפה ניסע? אין אופציה. תגיד לי, תיסע מצד אחר, לדוגמה. אוקיי? אתה לא מאפשר לו מילות. יש, מתי תשתמש במילה? זה מזכיר... כשאתה אומר, אל תיגע בעובדה, כאילו, אל תיגע בעובדה. יש משהו? רגע. ראשי מרשם. ראשי מרשם. עכשיו, כמו דרדסבא, מכין את זה, אבל לי אף אחד לא יכול להבדע באמצע הניסוי. זה ההבדל. הוא פתאום עשו לו את הניסוי. יצא אנחנו אחר. אני סיימתי כבר את הניסוי, עכשיו אנחנו רק עושים כאילו, עושים ניסוי עוד פעם. אוקיי, עכשיו... רגע, אפשר... כן, מה? זה לא קשור לזה, אני פשוט רוצה להגיד כאילו מה הפואנטה של כל ה... הפואנטה זה לקחת משהו שנראה לך מאוד הגיוני, ולמרות לך מה באמת יש מאחור. איך זה יכול לעזור בחרדות לדוגמה? לא יכול לעזור בחרדות, עכשיו אני מקדם כזה. זה יכול להכניס לחרדות. לא, המטרה היא זה להסביר לך, המטרה היא זה להסביר לך איך עובד המוח, וביום יום שתדעי איך לדבר עם אנשים. הילד שלך, את רוצה להגיד לו משהו, אל תדעים, להגיד לו בצורה פוזיטיבית, בצורה נגטיבית, מתי כן להשתמש, מתי לא להשתמש. עבורך, זה דברים שקשורים גם אלייך. ביום יום את,
גם כן משתמשת במילים מסוימות, תשימי לב לאיזה מטרה את רוצה להשיג לפי זה. עכשיו, עכשיו תכף. אתה גם יכול לעזור בבדות, למה שלא תציג את זה? לא משנה. אחר כך הוא אמר עוד דבר, הוא אמר, תיתן לבן אדם אשליה של בחירה, ושימוש מושכל במילה על ולא. לדוגמה, תגיד לו, האם אתה רוצה לסגור איתי את העסקה או לא רוצה לסגור איתי את העסקה. בשני המקרים הוא שמע את המילה, רוצה לסגור את העסקה. עכשיו, זה אחד הדברים, את האמת, הכי מטופשים שנשמעו את הרעיון הזה לכשעצמו. למה? כי לתת אשליה של בחירה זה בדיוק הפוך. את האשליה של הבחירה, מה זה אומר לתת אשליה של בחירה? זה אומר, תיקח מה אתה רוצה, איפה יש ספק, תעלים את הספק, ושם ניתן אשליה של בחירה, כמו... במקום, האם אתה רוצה לסגור את העסקה או לא רוצה לסגור את העסקה, תשאל אותו, איך אתה רוצה שנסגור את העסקה? איך אתה משלם? מתי נסגור את העסקה? למרות שמתי זה פחות טוב. זה יכול להלחיץ. אז תגיד את זה בצורה לא מלחיצה. אסור לך להזכיר בשום פנים ואופן את הספק. בשום פנים ואופן. אני חושבת שהוא נסה להגיד ש... להגיד, אל תסגור איתי את העסקה, אתה בעצם דוחף לו לראש גם את האל תסגור את הלא. נכון, נכון. אני גם לא הבנתי את זה, זה נראה לי... מה זה? כאילו נטרלי כזה. לא, הוא כאילו ניסה לומר משהו אחר. הוא ניסה לומר שגם כשאתה אומר למישהו, אתה רוצה לסגור איתי עסקה או לא רוצה לסגור איתי עסקה, אתה יודע שגם כשאמרת לו, אתה לא רוצה, אתה בעצם אמרת לו שאולי הוא כן רוצה. אבל מצד שני, גם כשאמרת לו, אתה רוצה לסגור איתי את העסקה? זה כשעצמו אמרת לו, אולי אתה לא רוצה לסגור את איתי עסקה. בכל מקרה, בשני הצדדים אמרת לו גם את ההפך. אני חושב שהוא ניסה להגיד גם משהו בסגנון רני, בערור רב, שעובר כמה פעמים דברים, וכאילו, רגע זה? לא, זה לא דומה. זה לא דומה. לא דומה. עכשיו בואו תראו... לא דומה. עכשיו בואו תראו עוד מניפולציה. עכשיו מה הוא אומר? הוא אומר, הוא היה במקום של המתיחות בדרכים, והוא אומר, יש להם סלוגן, אל תתפרץ לכביש, אל תחצה חיים, נגיד. ואז הוא אומר, שמתי לו אצבע על המילה על, כיסיתי את המילה, אמרתי לו, איזה מסר, מה אתה רואה? תתפרץ לכביש. אתה יודע איזה מסר אתה מעביר לו? תתפרץ לכביש. אתה אומר לו, על, אתה תמודע קולטת תתפרץ. זאת אומרת, אתה בעל אלוהי. אומר לו, אתה יודע איזה מסר אתה מעביר לעם שלך? לא, לא תרצח. תסתכל פה, תרצח, תגנוב, תשלוט, תאנוס, תחמוד. רגע, רגע, לא, לא, אבל מה המניפולת שהוא עשה? נסביר את המשהו, נסביר את זה. הוא אמר, אבל מה הוא אמר? הוא אמר, מה? האם כמות הפרגה בברך ירדה או עלתה? אבל יכול להיות שירדה או עלתה, מסיבות אחרות בכלל, זה לא קשור להתפרץ לכביש. למרות שדרך אגב לא היה קמפיין אם פגעת אל תברח. מה קשור הקמפיין של אל תתפרץ לכביש להאם כמות התאונות של הפרגה בברך עלתה? הוא כאילו לקח שני נושאים שונים, הוא לקח את הנושא של תאונות פרגה בברך, שבמקרה זה עלה מסיבות כאלה ואחרות, כל שם, והוא לקח את אל תתפרץ לכביש, ואמר, רגע, היה קמפיין שמו אל תתפרץ לכביש, ותאונות הפגה בברך עלו, אז עכשיו הוא אומר, שאלה מה עלו, כי הוא אמר את המילה על, אז אמרו תתפרץ לכביש, לכן יותר ברוכים בתאונות דרכים. לא קשור לדבר לדבר, שאתה אמרת, תאונות פגה בברך עלו מסיבות אחרות, ולא נגיד לגבי האלכוהול, אם שותים לא נוהגים, משהו כזה, דוגמה, יכול להיות שהתחילו לשתות יותר מסיבות אחרות, יכול להיות שלמרות שהקמפיין כל כך מוצלח, בכל זאת זה לא עבד, אבל לא בגלל שהקמפיין מוצלח זה לא עבד, לא שהקמפיין חיזק את המה, את המה הלא לעשות. עכשיו, מה הוא כן צודק? הוא צודק מדבר אחר. במה הוא כן צודק? הוא צודק בעיקרון, ופה נסביר את העיקרון, כשאתה אומר למישהו, אל תעשה משהו, אתה... כקונספט, אתה דוחף לו את המחשבה שאומרת שאפשרי שזה יקרה. כשאת אומרת למישהו, אל תעזוב אותי, את בעצם אומרת לו, יכול להיות שאתה עזוב אותי. כשאת אומרת למישהו, האם אתה אוהב אותי, פירושו, יכול להיות שאתה לא אוהב אותי. לא משנה מה בכלל, האם האוכל טעים, פירושו, רגע, אתה בטוח שהוא טעים, אולי הוא לא טעים. את יודעת שככה וככה, ואולי לא. לא משנה מה, כשאתה אומר משפט, בכל משפט תמיד יש את ההפך שלו. אתה אומר, הנה קיר, רגע, למה אתה צריך לקיר? למה יכול להיות שאין פה קיר? לא משנה משהו, כשהמוח תופס דבר, הוא תמיד רואה גם את ההפך שלו. עכשיו, ולכן, עכשיו תרצו אותו טוב. כשאתה אמר למישהו, אל תתפרץ לכביש, גם אם הוא לא חשב קודם על האופציה להתפרץ לכביש, הוא אומר רגע, הוא אמר לי, אל תתפרץ לכביש. עכשיו רגע, עכשיו, אם הוא קודם לא חשב על האופציה להתפרץ לכביש, אם הוא לא חשב קודם על האופציה לא להתפרץ לכביש, אז הוא לא מבין מה זה אל תתפרץ לכביש. רגע, מה זאת אומרת אל תתפרץ לכביש?
מה, יכולת להתפרץ את מיש? באמת? וואלה, בוא נבדוק. אז למה לא להתפרץ את מיש? אולי כן להתפרץ את מיש. לכן, כשאתה אומר לו, אל תעשה משהו, תהיה מודע לכך שאתה מזכיר לו שיש אופציה לעשות את זה. כשאתה אומר לו, אם שותים לא נוהגים, אתה, ואתה עוד אומר את זאת בלשון רבים, של אם שותים לא נוהגים, אתה בעצם אומר, תדע לך, מקובל חברתית שאם שותים נוהגים, ואני אומר לך לא. ואז תגיד לו, אם שתית, אל תנהג. או אל תנהג ששתית. זאת אומרת, אם שותים, למה רגע, אתה מדבר אליי או באופן כללי? אתה מדבר אליי, נכון? למה אתה אומר לבשון רבים? אבל אביר, אם שותים, לא נוהגים. זאת אומרת שיש אנשים ששותים ונוהגים. אז למה שאני לא אשתבינה? עכשיו, אני אסביר עוד פעם. זה אפילו שימו לב למשמעות של אם אתה שותה, אתה לא נוהג, או אם שותים, לא נוהגים. מה אתה ממליץ את זה? משהו אחר בכלל. מה, לחייב את זה יותר? לא, קודם כל, מה תכף נחשוב, זה לא כזה, אני בא להגיד בעיקרון. זאת אומרת, אם שותים, המילה שותים, אתה בעצם מדמיין שותים, אתה מדמיין נוהגים, אז אתה אומר, שותים נוהגים. עכשיו תבינו טוב טוב, עכשיו אני אסביר פעם. כשאתה אומר למישהו משהו, שאתה אומר לו, תתמיד בעבודה, אתה בעצם אומר לו, רגע, מה, למה היה עוד זה שלא תמיד בעבודה? עכשיו זה תמיד נכון. עכשיו, השאלה היא, אוקיי, אז מה עושים? עכשיו, אני אגיד יותר מזה. אם אתה אומר למישהו, נגיד לדוגמה, אל תעזוב אותי, נניח, אם יש אפשרות שניפרד, אז אל תעזוב אותי. אז לכאורה, צריך להגיד הפוך, תישאר איתי. אוקיי, אז פתרנו את הבעיה, אבל גם זה לא פתרנו את הבעיה, למה תישאר איתי? כי כשאתה אומר תישאר איתי, זה בעצם אמרת, אתה אל תעזוב אותי בצורה יותר מסובבת, או מולבש, תישאר איתי, הוא לא אל תעזוב אותי, אבל הוא עדיין משמעותו יש אפשרות של לעזוב. באמת? אז מה עושים? לכן, קודם כל ברמה העקרונית, גם להגיד תישאר איתי, גם זה בעייתי. לא רק להגיד אל תעזוב אותי, זה בעייתי כי אתה מזכיר את האופציה של לעזוב. לא רק להגיד אל תרצח, זה מזכיר את האופציה של התרצח. כי אם זה לא לגיטימי לרצוח, אם אני לא אמור לו עכשיו לרצוח, למה צריך לי לא לרצוח? עכשיו, לא רק כשאתה אומר למישהו אל תרצח, זה מזכיר את האופציה של תרצח. גם כשאתה אומר לו תציל את חייו של חברך, גם זה יכול להיות, למה תציל את חייו של חברך? למה? את האופציה שאני לא אציל אותו? למה תציל את חייו של חברך? אבל שאתה לך כמוך, למה את האופציה שאני אשנא אותו? למה? עכשיו, זו שאלה מה עושים? אז קודם כל, כעיקרון, כל פעם שאתה אומר משהו, צריך להיות מודעים לזה שאתה אומר גם את ההפך שלו. עכשיו, אז איפה יודעים מה לעשות בעצם? אולי לא להגיד כלום. אבל אם אתה תגיד כלום, זה גם כן בעיה. אתה צריך להגיד לילד מה לעשות, נכון? אולי לצורך שאלה, לשאול שאלה. עוד יותר גרוע, מה מה לא עובד? לא לתת את זה. אבל את רוצה לוודא שהוא לא יעשה את הפעולה. אתה תגיד לו, אל תכניס את היד לחשמל. אם אני נותן את תשומת הלב. את אומרת לילד, אל תכניס את היד לחשמל? לא. אז זה גורם להיות יותר סקרן להכניס את היד לחשמל? לא, את מישהי אחרת? אז נבוא, אז למה לא צריך להכניס את היד לחשמל? מה לא, למה לא? בוא נבדוק. אם אתה אומר משהו, למשל תישאר איתי, זה אומר שהעלית את זה כי קיימת אופציה שלא תישאר, אוקיי? אז כשאתה פשוט לא מגיע למקום הזה, אתה פשוט מוביל את ה... ואם התורה שהוא רוצה לעזור... כל אחד שאתה מלמד אותנו. אבל גם זה חיסרון. למה? כי מה, כי כל מה שאת אומרת, את גוררת את ההפך. אני נהנית להיות פה. כל מה שאת אומרת. כיף לי להיות. אני שמח מאוד. עכשיו נמשיך? כן. הובלתי אותך? לא. את חושבת שהובלת אותי? כן. אני שמח בשבילך. עכשיו אני מתקדם. למה נהנית אותך? למה לא? ככה. לא, אני רגע רוצה להסביר, תקשיבו טוב טוב, לכאורה, כל פעם שאתה אומר משפט, אתה אומר גם את ההפך שלו. עכשיו, לפעמים אתה אומר את ההפך בצורה גלויה, כגון, אל תעשה X, ואז בעצם אמרת את האופציה של התעשה, או שאתה אומר בצורה סמויה של, אתה אומר לו תעשה את ההפך של הדבר, ואז בעצם אמרת לו אל תעשה את מה שאתה לא רוצה שהוא יעשה. עכשיו, זאת אומרת, שלום שאני מה אמרת, בעצם הכנסת לו למוח, כדי להבין אותך, הוא צריך לחשוב על מה, על ההפך. עכשיו, השאלה היא... בלי אב, כאילו מה, לא לעשות את זה? כי עיקרון, שאת אומרת לילד, תאכל ארוחת צהריים, יש. אני לא מרשה לך לא לאכול צהריים, יש, תאכל צהריים, אבל בשני בעצם נתת לו את האופציה שאולי הוא לא אוכל צהריים. אז מה עושים? מה עושים? תשובה. קודם כל מתחילים מההתחלה. מה אתה רוצה? שהוא יאכל צהריים, יפה. עכשיו אתה בודק איפה יש יותר סיכוי שהוא יאכל צהריים. אם לא תגיד כלום, או אם תגיד לו תאכל, או אם תגיד לו אני לא מרשה לך לא לאכול. עכשיו, יש מצב שאתה רואה שהוא הולך לאכול. למה אתה צריך להגיד לו תאכל? למה אתה מפריע לו באמצע? אתה לא מבין שאם אתה אומר לו תאכל לאכול שהוא לא יאכל? יש מצב שאתה רואה שיש לו ספק.
יוכל, לא יוכל, יוכל, לא יוכל, אז אתה אומר לו, תאכל, כדי לסגור את הנישה. אבל אל תגיד לו, אני לא מרשה לך לא לאכול, הוא לא חשב על הלאכול, הוא לא חשב בכלל על האופציה לא לאכול בצורה כל כך קיצונית, צריך להגיד לו, מה, אני יכולתי לא לאכול? הוא היה לאמצע, אז תגיד לו, תאכל. ויש מצב שהבן אדם אומר, אני לא רוצה לאכול. אז אם אתה תשתור, הוא לא יאכל. אם תגיד לו, תאכל, זה חלש מדי, אז אתה אומר, לא מרשה לך לא לאכול. וגם אם תשאל אותו, למה אתה לא, לא, שנייה, זה כבר, לא, זה לא בהכרח, לא בהכרח, זה כבר נושא אחר. אני לא מדבר, שנייה, שנייה, אני לא מדבר עכשיו על איך לשכנע את זה כל צורה. אני אומר משהו אחר, אני אומר, בהנחה שאת יכולה או לשתוק, או להגיד לו תאכל, או אל תישאר רעב. מה עדיף? תשובה, לכאורה, תאכל, אם אתה לא אומר כלום, לא אמרת לו, לא הזכרת לו את האופציה של אל תאכל. אם אתה אומר לו תאכל, הזכרת לו את האופציה של אל תאכל בצורה סיבובית. אם אתה אומר לו, אל תישאר רעב, בעצם הזכרת לו שאתה יכול להישאר רעב, או אל תלך לישון בלי לאכול. מה, אני יכול ללכת לישון בלי לאכול? יש אופציה כזאת, אולי נממש אותה. אז איך עודים, מה מחליטים? תשובה. בודקים מה נראה שיותר קרוב, מה נראה לך לאיפה רוח נושבת. איפה רוח נושבת כרגע? אם אתה רואה שהרוח הולכת למקום אחד, אז עכשיו אתה בודק, האם כשאני אגיע, אולי אני אשתוק בכלל. אתה רואה שהדבר הולך לכיוון נכון, תשתוק. אל תתערב, אם אתה תתחיל להגיד לו תעשה, אבל הוא כבר באמצע לעשות, אתה בעצם הולך לעשות את הספק אולי לעשות. אם הוא נמצא על הספק, תחזק אותו. ואם הוא הולך לרצוח, תגיד לו אל תרצח. אם הוא רוצח, תגיד לו אל תרצח. אם הוא לא יודע, תגיד לו אתה צריך לשמור חיים. ואם הוא שומר חיים, אל תפריע לו. זה כל הסיפור. אבל זה נורא משתנה. ואם אתה אומר, רגע, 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 ואם אתה אומר, רגע, אבל כרגע הוא בסדר, אבל אני רוצה ללמד אותו שגם אחר הוא לא יעשה את זה. נכון? כי עכשיו נכנס פה עוד לא מהתחכום. כי אתה אומר, אוקיי, אם כרגע הוא הולך בדרך הנכונה, אני רוצה לוודא שגם בעוד 10 שנים שהוא לא רק יעשה את זה מתוך אמונה, שהוא עשה את זה מתוך הבנה, שהוא לא במקרה יעשה את מה שצריך לעשות, כי נגיד שמישהו עושה את מה שצריך לעשות, אז לכאורה מה אמרנו? שאם הוא עושה את מה שצריך לעשות, אז בעצם אל תתערב לו. למה לך להגיד לו צריך לעשות את זה? הוא כבר עושה את זה. מה לך להגיד לו את האופציה שלא צריך לעשות? עכשיו, אז מה קורה? אתה אומר, לא, אבל כרגע אולי הוא עושה את זה מתוך הרגל. אתה רוצה שהוא יעשה את זה מתוך שהוא יחשוב שזה מחויב לעשות את זה. עכשיו, כדי להגיד לו שזה מחויב, אתה צריך לשכנע אותו למה זה מחויב. אם שכנע אותו למה זה מחויב, בעצם אתה תספק, אולי זה רק אפשרי. אז מה עושים? אז מה עושים? להסביר שזה טוב, שזה... בסופו של דבר, עוד פעם צריך לעשות הסתברות. מה אתה חושב שיש יותר סיכוי שיקרה בעוד 10 שנים שיעשה או לא יעשה? אם אתה חושב שהסתברותית הוא בכל מקרה זה מה שאתה רוצה, תשתוק. אם אתה חושב שהסתברותית הוא כנראה שהוא כרגע יותר מאמין ש... ופחות מבין ש... אז אתה כן צריך לקחת את ה... כן, אתה צריך לקחת את הסיכון, במרכאות סיכון. כי אם אתה בטוח ש... אז זה לא סיכון, אבל ברמה העקרונית אתה כן צריך להגיד לו. צריך לעשות ככה וככה, או אסור לעשות ככה וככה את מה שאתה לא רוצה שהוא יעשה, כי אתה אומר, אני באופן הסתברותי חושב שיש יותר סיכוי שבעוד איקס זמן הוא לא יעשה את זה אם היום אני אגיד לו ככה. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר, שבכל דבר יש לך יתרונות ויתרונות. בין לשתוק יש יתרון, כי לא הזכרת את ההפך. בין להגיד, אל תעשה את מה שאתה לא רוצה. עכשיו מה? עכשיו אוקיי. פחות מזה, אם אתה אומר, תעשה, כי באופן אקטיבי אמרת, אבל מצד שני גם לא אמרת מה אתה לא רוצה שיהיה. אבל אם אתה שותק, אז אתה אמרת, אתה לא אמרת מה אתה לא רוצה שיהיה. וזהו, אז כאילו כמחויב מה שקורה. עכשיו אם אתה אומר תעשה, אז יותר מחויב שהוא יעשה, אבל מצד שני יש את האופציה של לעשה. ואם אתה אומר אסור לך לעשות ההפך, בכלל שאלת את הלגיטימציה של ההפך, אבל בעצם ממש הזכרת את ההפך. ולכן אתה בעצם צבנם צריך לבדוק עד כמה אני חושב שהמציאות הנוכחית תואמת את מה שאני רוצה שיקרה, ולפי זה לבדוק אם לתקן אותה או לא. זאת אומרת, לפעמים אומרים, מה שלא מקולקל, אל תיגע, אתה מנסה לתקן משהו שלא מקולקל. עכשיו אומרים, נגיד לדוגמה שהמזגן מתחיל לעשות בעיות. נגיד, עכשיו אתה אומר, מה הסיכוי יותר גדול שהוא יתקלקל קודם? אם אני אנסה לתקן אותו, אם אני אנסה לתקן אותו. לפעמים אתה אומר, אני אנסה לתקן אותו, זה נגיד לדוגמה, מן אדם יש לו בעוד בריאה. הוא הולך לעשות ניתוח, הוא הולך עכשיו לעשות ניתוח בריאה, יכול להיות שאני עוד יותר לא יראה. אז בודקים את הסיכון, אם אתה בכל מקרה חושב שאתה הולך להתעבר, אתה אומר, אולי צריך לעשות את הניתוח קודם כדי להציל את הראייה, כי אז זה יהיה מאוחר מדי. זה הכל עניין של הסתברויות. עכשיו, בואו נמשיך. אחר כך הוא אומר כזה דבר, אם הייתי אומר לכם, אל תפספסו,
את ה... הוא אומר, ואז אני עושה סדנה וכו' וכו', ואז הוא אומר כזה דבר. אם הייתי אומר לכם, אל תפספסו... לא, סליחה, מה ככה? הוא אמר, הייתי אומר לכם, אל תפספסו את הסדנה, אבל אנחנו כבר יודעים שזה לא אפקטיבי. ולכן אני אומר לכם, אני מחכה לראות אתכם. עכשיו פה, מה הוא, מה הוא אמר דבר ש... זוכרים את זה שהוא אמר את זה? כן. הוא אמר, אני עושה סדנה. כן, כן. איך אני זוכר? כי פשוט כתבתי בנייר. אוקיי. אז הוא אומר כזה דבר. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, תראו, עכשיו אחרי שהסברתי לכם שגם אתם יכולים להבין איך עובד המוח, אז הוא אומר כזה דבר. הייתי אומר לכם, אל תפספסו את הסדנה שאני ועושים. אל תפספסו. למה? כי זה לא אפקטיבי. עכשיו, עכשיו, פה, ולכן אני אגיד לכם, אני אחכה לראות אתכם. עכשיו, זה, הוא לא הבין כאלה מה הוא אמר. כי מה הוא אמר? הוא אומר כזה דבר. מה זאת אומרת לא אפקטיבי? לא אפקטיבי פירושו שהייתי רוצה שזה יקרה, רק אני אראה שזה לא יקרה. אבל הוא אמר את זה למשפט, אם הייתי אומר לכם, אל תפספסו. למה, ואם זה כן היה אפקטיבי, היה שימוש במילה על, אז היית אומר, אל תפספסו. כן. אבל אתה דוחף את המילה תפספסו. נכון. אבל לא דיבר על זה. זה לא קשור על לא אפקטיבי. לא אפקטיבי זה אם אתה בא להגיד לו, הוא בא להגיד כאילו בקטע פוזיטיבי, לא בקטע נגטיבי. הוא ניסה ליצור פה, לדעתי, זה סוג של אמון. כאילו, בגלל... בכל מקרה, השימוש במילה, ויותר מזה, אם אתה אומר למישהו, תקשיב, אני לא אגיד לך ככה, אתה יודע שזה לא יעבוד לך, אז אני אגיד לך אחרת, אז אדרבה, זה עוד יותר מניפולציה. טוב, עכשיו אתה צריך להגיד לי מה אתה הבנת, אבל תתרכז טוב טוב, מה הבנת לגבי עצמך בכל מה שדיברנו עכשיו. לא מה הבנת על, ה... על מה שהוא אמר, או מה שאני אמרתי שהוא אמר וכו' וכו'. מה אפשר להבין, מה בעצם המסר של כל מה שדיברתי על עכשיו? כשאני מדבר עם מישהו, אז משתדל לא לשתול אותה איפה שפה שאני רוצה להגיד. אוקיי, זה מה הבנת ברמה הפרקטית. אבל אני שאלת, אוקיי, אוקיי, אבל אני מנסה להגיד, מה הבנת לגבי עצמך? יש פה משהו מעבר לזה. בכל מה שדיברנו עד עכשיו יש מסר נוסף. המסר הוא בעצם להראות איך עובד המוח. שאם אתה אומר את המילה תאכל, יש את הלא תאכל. אם אתה אומר אל תאכל, יש את המילה תאכל. להראות איך עובד המוח. שלפעמים דברים שאתה לא אומר, למה עשיתי את זה? אולי קמו לך הרבה פעמים לא, אז עשית כן. או קמו לך הרבה פעמים כן, אז עשית לא. המטרה של הדו-שיח הזה, יש פה הרבה מטרות. המסר היותר עמוק של מה שדיברתי כרגע, הוא בעצם להראות איך עובד המנגנון של המוח, שלכאורה דבר שנראה אותו דבר, נגיד שילד מצייר יפה. לא, לא מדבר, נגיד שילד עושה, נגיד ילד אוכל.